הדרך לגינת עדן מתחילה בגיהינום. לאבא שלי מאוד קשה לקבל אותי. תיעוד חושפני של נערות עבודות שאתה עוזב את הבית בגיל 14, פתאום אתה עושה מה שאתה רוצה, שנפלטו מכל מסגרת אבל מסרבות להישבר ומוצאות תקווה אחרונה בבית מיוחד בלב השממה. אני מעלה תפילה שאני אמשיך לספור ימי ניקיון. גינת עדן, שלישי ב-11:10 ברצועה מהחיים.